מייצרת MRI, CT, ועוד המון מוצרים שקשורים לתחום. בגדול אנחנו לוקחים איזשהו חלק בתוך מערכת גדולה של DSS, תומכת ברדיולוגיה ורופאים, וקבעת החלטה לגבי איך להתמודד עם חולה, עם פציינט שחטף שבץ ביום האחרון. את הטקסט ולהציג לו את זמן ההתחלה המדויק
זמן שנותר למתן TPA במקרים של שבץ, שבץ שנותר מכריש דם, אפשר להזריק חומר שממיס את הכריש, אבל זה אפשר לעשות רק 4.5 שעות לפי הסימפטומים. מעבר לזה, אין טיפול יותר. אז אפשר להציג לרדיולוג את הזמן שנותר לו עד שכבר לא יהיה אפשר לתת טיפול לחולה. נציג לו את הסימפטומים בצורה ברורה, ובמקרה הזה, גם בגלל שיתוק הדינים קשיים בדיבור, אפשר להפנות את הרדיולוג לזה שזה מרמז, לזה שהפגיעה תהיה במספר שמאלי. עכשיו, זה ספציפי קצת סטרנץ' מבחינת הפרויקט שלנו. בגדול המערכת הזאת היא זאת להציג את הספציפית, את החלקים במוח, כי זה הרבה פה ולהרבה דברים. בעיקרון המערכת הזאת זה איזשהו סנונית של מערכת הרבה הרבה יותר גדולה. משהו קצת יותר עתידני, ברגע שיש הרבה דוחות כאלה והרבה תוצאות של טיפולים וממצאים, אפשר לקחת את זה בתור ביג דאטה, לעשות את זה ניתוחים סטטיסטיים ולהציג על הרדיולוג כבר איך שהוא מקבל את הסימפטומים, כבר להציג לו מידע הרבה יותר מפורט על הטיפול וסיכוי הצלחה. וזה פיתוח של מחקר של שנים. יש לנו כמה אתגרים פה בפרויקט הזה, אחד מהם זה בעיות חוקיות. אי אפשר פשוט לבוא לבית חולים ולקחת דוחות כאלה, כי זה מידע, יש שם מידע פרטי של חולים. אנחנו נצטרך לעשות ניתוח מאוד מעמיק של העולם הרפואי, ואנחנו נצטרך להתממשק עם מערכת המידע של בית חולים. עכשיו, הפתרונות שלנו, כרגע יש לנו שיתוף פעולה עם פרופסור דוד טנא, שהוא מנהל המרכז למניעה וטיפול בשבץ המוח בבית חולים שיבא. פגשנו אותו בשבוע שעבר, והוא שמח להשתתף לעזור לנו בפרויקט. פיליפס הולך לחתום על הסכם עם מול בית חולים שיבא, כך שלא יהיה בעיה עם חוקיות ואנחנו נוכל לשאול תמיד את הדוחות האלה. כמובן שהם יעברו על מינימיזציה, אבל אנחנו כן נוכל לעשות את זה. אם זה לא יקרה בקרוב, אנחנו פשוט נחליף בית חולים. מנחה מהתעשייה היא קליניקה סיינטיסט, מומחית לנוירולוגיה, היא תכוון אותנו לידע לפי שאנחנו צריכים. אנחנו נצטרף לשתף פעולה עם מחלקת ה-IT של בית חולים, שהוא באמת מתמשיך למערכות. ואנחנו כמובן נחפש ונמצא כלים מוכנים, כאילו כלים שאנחנו צריכים להשתמש בהם, כגון מינונים רפואיים. ההנחה שלנו זה שאנחנו נעבוד בסביבת פיתוח אג'ילית מכמה סיבות. דבר ראשון, כי אנחנו מאוד ממוקדים מבחינת השחקנים, זאת אומרת, יש לנו את מנהל המחלקה, יש לנו את הפרופסור רקולן ואת אמר, הקליניקל סיינטיסט, אז בעצם לא תהיה לנו שום בעיה להחזיק קשר רציף עם האנשים האלו גם ברמת הפיתוח וגם ברמת האפיון. עכשיו, אנחנו באמת, לגבי האור של האיטרציות, אנחנו עדיין לא בטוחים, כי עדיין לא התחלנו בעצם את עדיין לא יצאנו מהשלב של הניתוח והאפיון, אז מאוד קשה לדעת כמה זמן תיקח פה איטרציה, ואנחנו מעריכים גם שלא יהיו איטרציות מושלמות ומבחינת זמנים לפחות. גם שבוח האיטרציות, כבר המוח עושה את זה מעניין על הקוטר, הוא לא יהיה זה. ברור לנו ש... לא ברור, פשוט קשה מאוד לעשות כמה איטרציות אנחנו נצטרך לעשות עד סוף הפרויקט כדי שנוכל בעצם להטמיע את זה בתוך איזושהי מערכת. בגדול, כמו שאני אמרתי, עד עכשיו אנחנו עדיין מתעסקים בעניין של הניתוח וקבלת הבנה של ההיקף של הפרויקט. אנחנו צופים שאנחנו נקבל בשבוע כבר כמה דוחות כאלו, מעבר למה שיש לנו, מעבר למה שאנחנו ראינו, שנוכל להתחיל בעצם בעניין של הקריאת טקסט ולראות איזה כלים רלוונטיים לנו בעניין הזה. מבחינת לוז, ברור לנו שהאיטרציות שאנחנו הוצאנו כאן, של שלושה שבועות לאיטרציה, זה עשוי להיות מאוד מאוד קצר. אולי זה תחזית קצת אופטימית, אבל זה מה שאנחנו חושבים
מתחשב בזה שאו השבוע או בשבוע הבא נקבל את הדוחות בשלב כזה שאתם לומדים ומבינים את הבעיה, להתחיל לתכנן את האינטראקציות הזאת. לא, אבל זה... התקדים במוחות. רוב הפרויקטים נרכשו תלוז, אז כאילו, אתה יודע, גם אתה... כל פרויקט, אוקיי, זה היה לתת נסק. מה שציינת, הראית שם שיש שם מיונים רפואיים, מה שאתה צריך לנסות להבנות את הטופס כמה שאפשר כדי שתוכלים לשמור של מצוא סטנדרטים, בנוסף למה שמזמינים כטקסט פשוט. יש פה ניתוח מאוד מאוד מעמיק של התחום הזה. בעצם העבודה זה עבודה של נוירולוג, להסתכל ולבנות את שימטולוגיה כדי להשתמש בה, כדי שהחלק הטקסטואלי, שזה התיאור המילולי, שהוא הפתח לפרשנויות ולצרות, היא מוצאה. חלק גדול זה כל הסיפור של להבין איך נראה הדאטאבייס של המתחולים ולא רואה את זה 90% מהממוצע. זאת אומרת, כאילו לבנות X% דרך לעבודה שלא יודעת מאיפה אתה שולט, איזה שדה ומה אתה עושה איתו ומה אתה מראה. זה חלק עיקרי בניתוח פה של reverse engineering של הדאטאבייס. עכשיו אני לא יודע אם יש כאן הרבה איטרציות וזה, כי בסוף יש מערכת שיש לי טופס יותר חכם מהיצור. הבעיה העיקרית היא כל הזמן, כל מה שמאחורי, אתה יודע, הבעיה היא רוצה לבדיקות, ולפעמים שם, יש את הטופס של הרדיולוג שבעצם לא מתחיל לרופא, שכדי היום להכין אותו, אבל לא מפיין אותו, זה נהיה בפריטי. אבל אין כאן הרבה דברים שאין טופס. אין טופס מובנה, זה גם תלוי באיזה מערכת מידע יש לבית חולים. לכל מיני בית חולים יש מערכת מידע שונה, תלוי באיזה מידע. בית חולים יש שם דאטאבייס לגמרי אחר. נכון. אנחנו מדברים על מערכת שתדע לקרוא דוחות כאלה ולהציג אותם כמו שאנחנו רוצים להציג, ובזה אתה לא יכול לשנות את הטופס שמה שהרדיולוג והנוירולוג ממלא, כי יש כאלף ואין סוף מערכות מידע שונות ואין סוף דברים שונים לעשות את זה. אנחנו בעיקר רוצים לעבוד על הקטע של לקרוא את כל דבר שלא יירשם, לקרוא את זה ולדעת להוציא את הפרמטרים שהרדיולוג רוצה לראות ולהציג את זה. מעבר להתממשפות עם המערכת המילה הספציפית של בית חולים הזה, כי בית חולים אחר יהיה לו משהו אחר. תודה. מטרת הפגישה הבוקר הייתה